Yeshiva World. לא עושים עבר עכשיו. לא לחסות, לא לחסות. בסוף ביחד הכל. קודם כל קבורה, בבקשה. אנא לזוז, תלכו אחורה. רבותיי, אנחנו נתעסק בקבורה. רק נשים את הפלטות. שלמה, 60 גיבורים סביב לעם גיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה ישחרבו על ירחו. מפחד בלילות ומניתתו של שלמה. 60 גיבורים סביב לעם גיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות עם מיטתו שני שלמה. 60 גיבורים סביב לעם גיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד. בבקשה, אנא לזוז, תלכו אחורה. רבותיי, אנחנו נתעסק בקבורה. רק נשים את הפלטות. לא עושים עבר עכשיו. לא לחסות, לא לחסות. בסוף ביחד הכל. קודם כל